דוקטור טבטה בורס, נחזור אליך. ההצבעה של החברה הערבית היא בהכרח רק לרשימה המשותפת, או שיש חלוקה גם למפלגות אחרות, למרץ, לגנץ? האמת שערבים... אולי אפילו לליכוד, הליכוד השקיע גם בקמפיין לחברה הערבית. האמת שאזרחים הערבים רצו להיות חלק בבלוק, אבל גנץ סירב, אני לא רוצה, אמר, וכחול לבן אמרו את זה, בריש גלי, אנחנו לא רוצים את התמיכה של המשותפת, לכן הערבים בונים את הבלוק שלהם, בתקווה שאחרי הבחירות ילכו הלאה ויבנו מחנה דמוקרטי, אולי אפילו יבנו את השמאל בישראל. הם הולכים להיות פי שניים מהציונות הדתית, וזה מה שחשוב להגיד את זה עכשיו. עכשיו, יש הצבעה למפלגות... זאת המטרה פי שניים מהציונות הדתית? זה מה שאתה אומר? זה המטרה. סוג של מטרה. זה המטרה. זה מטרה להגיע של 16, 17. תצטרכו להתאמץ הרבה. אני חושב שמתאמצים. לא, אני אומרת הפוך, אני אומרת שזה לא יהיה קשה. היא אמרה, זה יהיה קל בגלל ימינה. אני חושב שכן. גם כשאתם חצי, אתם איכשהו שולטים בשיח ובצורה יותר דומה. עכשיו, בגדול, הרשימה המשותפת מקבלת בין 80... חלק מהמדינה, מותר לנו גם לקחת חלק. בין 80 ל-83 אחוז מקולות הערבים. אני חושב שזה עלול להגיע עכשיו ל-87-88 בכלל האזרחים הערבים. האתגר הגדול שעומד בפני המשותפת היום, מה יהיה אחוז ההצבעה בקרב ערבים. צריך ללכת ולהוציא את האנשים, ואנשים יש להם מודעות לחשיבות לצאת. עכשיו... אז גם איימן עודה, כמו ביבי, עובר מבית לבית. עובר מבית לבית, באמת, ולא רק איימן עודה, כולם, אנשים עוברים מבית לבית, האמת, זה לא רק, אין הרבה פעילי מפלגות היום. הערבים יוצאים ומנסים לשכנע את השכנים שלהם, כי הם מרגישים. גם תקווה בבחירות האלה, תשמעו, בוא נגיד את האמת, אין הרבה שוויון בין יהודים הערבים כמו שיש ביום הבחירות. כולם שלהם, כל אחד, הערבים ינסו להשפיע. זה ההזדמנות שלהם. יש להם פחד לצד התקווה שאחרי ה-deal of the century, עסקת המאה והעברת המשולש. אני בא מהמשולש, אני מקלנסווה, אני אומר לכם שיש תכונה, יש ערנות ורצון לצאת ולהצביע, לא רק במשולש, אלא במקומות אחרים. בוא נדבר על המשמעות של ההצבעה הערבית לטעמך, ליאור, מה מתרחש? קודם כל, נתניהו הלך מקמפיין מאוד נגטיבי כנגד בני מיעוטים לקמפיין שהוא מאוד מאוד מחבק. שאלה אם הוא הלך מאוחר מדי, ואם אין לו קמפיין נגטיבי מצטבר כזה שזה לא רלוונטי. כן, אני חושב שכל מה שהוא היה צריך את זה פשוט להוריד הילוך לחלוטין ביחס אליהם. זאת אומרת, הוא חשב שאם הוא יגיד להם אני מחבק אתכם, זה יגרום להם להירדם ולא לרצות לצאת לזה. זה להפך, זה כבר הפך להיות גרוטסקי, זה יצר אנטגוניזם מאוד מאוד גדול אצל אלה ש... כן, מאוד מקומם. אצל אלה שקיבלו את הסרטונים, את המסרונים, את קניית המדיה האדירה שהוא עשה. הוא קנה מדיה בסכומים מאוד מאוד גדולים באופן יחסי בתקשורת בשפה הערבית. וזה יצר את ההפך. עכשיו, למה זה הרי מגוחך? שמתם לב כשהדוקטור כאן אמר הרשימה המשותפת. בהודעות של הליכוד זה תמיד הרשימה הערבית המשותפת ובני גנץ. כי מדגישים את זה שהם הערבים, למרות שזה לא בשמם. אני חושב... אין רשימה, סליחה שאני כותב אותך, אין רשימה מגוונת היום בארץ כמו הרשימה אני כמובן חולק, ולי חבל תמיד על מפלגות סקטוריאליות שכל מה שמעניין אותן זה רק הסקטור שלהן ולא הזה. כי אני הייתי שמח לראות בני מיעוטים, אגב כמו שהייתי שמח לראות ציונות דתית וכן הלאה, מצביעים לכל המפלגות בזה. אבל איך קרה שאתם למעשה השמאל מאבד את הקול הערבי לחלוטין? הדירו את הערבים, כולם מפלגות. אני אגיד לך משהו, כשאביר פרץ קיבל את יושב ראש מפלגת העבודה, הוא התגאה בעוצמה והכוח שיש לו במגזר הערבי, וזה הולך ונעלם, הוא לא משתמש בו בכלל. אני הייתי סקפטית כבר אז, מודה. אני חושבת שלמרץ היו הישגים מאוד בזכות עיסאווי פריג' בסבב, מה זה כבר, הקודם-קודם של הבחירות, ואין ספק, מה שאמרתי קודם, שהשלם קטן מסך על הקו, כשמחברים את זה עם מפלגת העבודה, מקבלים תוצאה יותר קטנה, ובעצם לאנשים היום בחברה הערבית באמת נותרה רק... בוא נגיד, מי שישלם את המחיר כנראה יהיה עיסאווי פריג', שמקום 11, נדמה לי, נכון? כן. ברשימה. 11. אני חושבת שהיה לו מקום מאוד חשוב במרץ, וזה בהחלט מצער אותי. מפלגת העבודה הייתה אמורה להיות במקום אחר, בכל מקרה, והשילוב הזה גורר אותה למקום שהוא
שאין לה יכולת קיום בו. אורלי, מה את... כמה הערות את זה אולי בכל זאת, גם ברמה הפוליטית, חוץ מאשר זה כמובן סיפור מעניין ברמה האזרחית, אבל א', פוליטית נראה די ברור שהקמפיינים גם של הליכוד וגם של כחול לבן רק מעודדים את הרשימה המשותפת. עצם העובדה שהמליצו בפעם שעברה על בני גנץ מעורר את ההצבעה במגזר הערבי ובכוונה, כלומר הנציגים הפוליטיים בכוונה משתמשים בזה כחלק מהקמפיין, הם מזהים ברשימה המשותפת כנקודות תורפה את הנשים המסורתיות ואת הצעירים במגזר, שם יותר קשה להם להעלות את אחוזי ההצבעה, ולכן כיוונו קמפיינים ספציפיים לשני המגזרים האלה, גם בעזרת משפיעני רשת, גם מקומות 14-15 נשים, אימאן חטיב מהתנועה האסלאמית, פעם ראשונה שנבחרת אישה מהתנועה האסלאמית, עם מקום 15, מאוד משתמשים בה כחלק מהקמפיין. ואגב, מה שאומרת כאן מיכל, לאור העובדה שהתאחדו ביניהן מרץ, העבודה וגשר, המנדט שעמד על הקצה בין מרץ לבין הרשימה המשותפת, מאוד מקווים לקחת אותו עכשיו, מנדט יהודי לתוך הרשימה המשותפת, ובוודאי שזה סיפור שיכול להשפיע מאוד על המפה הפוליטית אחרי הבחירות. אני רוצה להגיד על העניין. אזרחים הערבים רוצים שוויון ושילוב, רוצים להשתלב. שימו לב מה שקורה בבתי חולים, באוניברסיטאות. הערבים כבר משולבים ומשתלבים. מדוע אין שילוב פוליטי? ערבים מתים לשותפות פוליטית, יהודית וערבית, ואני מסכים איתך, אבל דוחקים אותם לזווית. לא יכול להיות, חברים, הגודל קובע, תסלחו לי, אחד המרכיבים להשפעה. איך יכול להיות שימינה משפיעה? נכון שיש לה מספר מצומצם, 7-8, תגיד, מותר לי לענות לו, איך היא משפיעה? לעשות השוואה. משפיעים מאוד על ממשלות ישראל. שר הביטחון הוא בימים אלה, הוא בא מימין, אבל הימין, הציונות הדתית והתנחלויות, תקציבים, הערבים פי שניים, ימין זה לא רק התנחלויות, סליחה. אבל גם אני חייבת לענות של ימינה. אין זה פגם בדמוקרטיה. לא, זה לא פגם. תרשה לי באמת בשני משפטים לענות. אין עוד מקרה כזה בעולם שמיעוט של 20% אין לו את ההשפעה הפוליטית כמו שיש לציונות הדתית, מפלגת ימינה עם 7-8 מנדטים. ועל זה אני מתקומם. בוא אני אגיד על מה אני מתקומם. אנחנו חלק מהחברה הישראלית, רוצים שתשות פוליטית, ואנחנו רוצים להשפיע. אני רוצה באמת להגיד לך, בשיא הכבוד והערכה, ובשמחה גדולה על האכפתיות, ללכת ולהצביע במגזר, אני חושבת שזה חשוב מאוד. אני רק רוצה שנעשה פה הבחנה מאוד ברורה, שנורא קל לנו להתבלבל. אין בעיה עם הרשימה המשותפת, לו באמת היא הייתה דואגת לאזרחים שלה. יש בעיה כשיש בתוכה כוחות לא שקטים, לא עדינים, לא שוליים, שהם תומכי טרור. זאת הבעיה היחידה במפלגה. להגיד שלא יושבים עם מפלגות ערביות זה גזעני. לא לשבת עם תומכי... מי שלא מוכן להתנער. רגע, אבל שמעתי אותך בכבוד רב. תן לי רק להשלים את המשפט. אין שום בעיה לשבת עם מפלגות ערביות. יש בעיה לשבת עם אנשים שחותרים נגד קיומה של מדינת ישראל, והכל. אורי, מנפנקים את הערבים ממפלגות הציוניות. זאת הסיבה. שיש לו בעיה עם הקיום של מדינת ישראל כדמוקרטיה ליברלית מערבית. אני בהחלט חושבת שיש גורמים בעייתיים ברשימה המשותפת, אבל את יושבת כאן. תומכי טרור, תומכי שהידים. אורלי, תומכי טרור ושהידים זה מחוץ למשחק, וזאת הבעיה היחידה. לו הרשימה. אורלי, סמוטריץ' של מפלגת ימינה. אורלי, אחרים לענות. תודה רבה. בבקשה. אני חושב שאני לא רוצה לעשות פרופגנדה, כי אנחנו ביום הבחירות, הרשימה המשותפת לא תומכת בטרור. אני חושב שחברי הכנסת מהרשימה המשותפת, אנשים משכילים, יודעים, אבל יש להם פוליטיקה. שאין בהם תומכי טרור? אין שם מי שתומך בטרור בכנסת, ועדיין שם זה סמוטריץ', שתמך ברצח המשפחה מדומה, ואתם מכירים את הכסף הזה. אתה יודע שזה עוזר. חברת כנסת כמעט נפסלה. הרשימה המשותפת דופקת על הדלתות של ממשלת ישראל, רוצים להשתלב. דוקטור אבו רס. המפלגות הציוניות. דוקטור אבו רס, שנייה. שאלה אחת, אני עושה את העודה לך על תשובה קצרה. בהנחה שהרשימה השותפת צריכה להחליט אחרי הבחירות האלה, האם לתמוך בגנץ או לא תתמוך בגנץ? אם גנץ יהיה רבין, אני בטוח שהערבים יהיו שם
בשביל לתמוך במדיניות חדשה שמסיימת כיבוש בעד שלום, בעד שוויון, אבל יש לנו בינתיים גנץ שתומך. יש אחרי בחירות דברים אחרת. אחרי הבחירות אולי ידבר אחרת, כן. ואני מאמין שהוא כן ידבר אחרת, והערבים הם הרבה יותר חזקים היום ואי אפשר להתעלם מהם. אז הנה, אני אומר לך, הערבים רוצים להשתלב? כן. אבל יש להם גם עוד מטרה, להפיל את נתניהו. Okay. קודם כל הפלת נתניהו, ואנחנו רוצים לעזור ליהודים כדי להיפטר מנתניהו. טוב, אני מאוד...